היי, אני ממש מתרגשת ושמחה לעשות את הוידאו הזה, כי זה אומר שאנחנו פותחים את המסלול השני של ריפוי אדמה. גם מאוד שמחה ומאוד בהודיה לכם על ההיענות הגדולה שהייתה לתכנים של ריפוי אדמה, לתוכנית. וככה למי ששומע בפעם הראשונה מה זה ריפוי אדמה, אז זה תוכנית קואוצ'ינג אונליין, קואוצ'ינג הוליסטי, שמשלב בתוך העבודה של התפתחות אישית את הידע מהקוסמולוגיות המאיה והארואקה של שבטים ממקסיקו, גואטמלה וקולומביה. במשך התוכנית יהיה לנו את הזכות גם ללמוד מננס ומהממו כמה שיעורים, להיות ממש בקשר אישי ולשבת עם האלדרס, לקבל את חוכמתם, את עצותם, את הקוסמולוגיה, איך הם רואים את החיים, בצורה שבעצם המטרה לקרבה ולעבודה עם האלדרס, זה הארגון הטריטוריאלי, אני קוראת לזה, ארגון של 3 טריטוריות. הטריטוריה הראשונה זה העבודה עם עצמנו, זה הדיוק הפנימי, זה הדיוק עם האנרגיה שלנו, איך להביא אותה לעולם, איך לכוון אותה לעולם, ואיך לדייק עוד ועוד את הייעוד שלנו. הטריטוריה השנייה זה העבודה עם השושלת שלנו, עם המשפחה שלנו, עם הקהילה, עם הקולקטיב, וללמוד איך אפשר להיות שם באנרגיה של הדדיות, והרמוניה ואיזון. והטריטוריה השלישית זה המערכת יחסים שלנו עם האדמה. איך להבין יותר לעומק, מה החוקיים, מה הקודים של העולם הטבעי, איך אפשר לעבוד איתם, בצורה שהיא גם הדדי, בשביל לחיות חיים של איזון ושל הרמוניה. אז אני ממש שמחה להזמין אתכם לתוכנית השנייה של ריפוי אדמה, שקורית בסוף יולי, משאירה כאן את כל הפרטים באתר, תוכלו להיכנס, לקרוא, לכל שאלה, אנחנו כאן לענות, ויאללה, באמת מבטיחה לכם, שאם אתם נרשמים, יהיה לפני ואחרי, וזו תוכנית שהולכת להפוך לטובה, ולהשפיע מאוד לטובה על החיים שלכם. מחכים לכם, תודה רבה.